משיח בן יהודה או משיח בן יוסף? יעקב אבינו בחר ביהודה למלכות. למה באמת הוא בחר דווקא ביהודה ולא ביוסף, שהיה צדיק עצום, עמד בניסיונות קשים והוכיח את עצמו כמנהיג במצרים? יוסף הצדיק אכן התעלה לגבהים רוחניים נדירים. הוא עמד בניסיונה של אשת פוטיפר, שמר על אמונתו בכלא המצרי, וגם כמשנה למלך נשאר נאמן לתורתו וגידל את בניו על ברכי היהדות. הוא גם על חסד לאחיו ולא נטר להם טינה על מחירתו. אדם כמוהו נראה מתאים להנהיג ולהוביל. אך יעקב אבינו הבין שהגלות דורשת הנהגה אחרת. בגלות לא תמיד יש תמיכה מצד השלטון, ולעיתים אף להפך. לכן יעקב בחר ביהודה, שסימל מסירות נפש ויכולת לפעול מתוך עמידה נחושה, גם בתנאים קשים. כך ראינו בפרשה, כשיהודה ניגש ליוסף והציע את עצמו לעבד במקום בנימין. בעוד שאחיו עמדו מנגד, יהודה היה מוכן להקריב את עצמו למען אחיו. זוהי מנהיגות אמיתית. כשהיה צורך להקים ישיבה בגושן, יעקב לא שלח את יוסף, שהיה שליט ויכול להקים אותה בקלות, אלא את יהודה, כדי שהמוסד הזה יעמוד לא מתוך תלות בשלטון, אלא מתוך עוצמה פנימית והתמסרות ערכית. התכונה הזו של יהודה, היכולת לשחות נגד הזרם, הפכה לנחלת צאצאיו. נחשון בן עמינדב משבט יהודה היה הראשון שקפץ לים סוף במסירות נפש לפני שבקע. דוד המלך, נער צעיר ללא כלים או סיכוי טבעי, יצא להילחם בגוליית כדי להגן על כבוד השם. אנחנו נקראים יהודים על שם יהודה, כי מי שנשאר יהודי לאורך דורות של רדיפות וקשיים, הוא זה שלמד מיהודה לא להתפעל מהעולם סביבו, אלא לעמוד בגאון על אמונתו. המסר ברור, גם היום, בעולם שמאתגר את זהותנו, עלינו לשאוב כוח מיהודה, להאמין באמת שלנו ולעמוד עליה במסירות נפש. זה הסוד להסתרדותו של עם ישראל, לא רק כוח חיצוני, אלא אמונה פנימית עמוקה. שבת שלום.